אובך היום ברוב אזורי הארץ, כך זה נראה הבוקר בערי ירושלים, כביש מספר אחת ליד אבו גוש, הוא קצת קשה לזהות, אבל אלה הערים בני ברק ורמת גן, במבט מאזור פתח תקווה. האובך הזה מקורו ממזרח, מכיוון ירדן. אנחנו מקבלים בשעות האחרונות ריכוזים מאוד גבוהים, בעיקר בירושלים, באזור יהודה ושומרון, בגליל, וכנראה שגם בגולן. קודם כל, סופה מאוד עוצמתית. זה נדיר, זה משנה את צורת השמיים. אתה קם בבוקר ואתה רואה שהעולם לא כתמול שלשום. זה חוויה. זה מרגש אותי מאוד. דוקטור ברוך זיו אומר כי לסופה היום יש שם רשמי, והיא פקדה אותנו בעבר. במדע מקובל לקרוא לזה חבוב, אבל מסתבר שעם דוברי ערבית הם קוראים לזה הובוב. הייתה סופת רעמים מעל ירדנו. הבעיה היא שכשסופת הרעמים מתחוללת באזור מדברי, אין הרבה לחות, ולכן הרוחות החזקות שמלוות את סופת הרעמים מרימות כמות עצומה של אבק, ואין גשם שישטוף אותו. היה אירוע מאוד חמור מסוג זה ב-2015, בספטמבר. הפעם זה די דומה, אם כי בהיקף קצת יותר קטן, והייבוא הוא לא מסוריה אלא מירדן. כך נראה הזיהום במפת אוויר וסביבה של המשרד להגנת הסביבה. הסימנים החומים והאדומים מצביעים על זיהום אוויר חריג, הסימנים הצהובים זיהום אוויר בינוני. מדובר בזיהום אוויר גבוה, ריכוזים גבוהים מאוד של חלקיקים, הם חודרים לעומק דרכי הנשימה. במכונים לשטיפת כלי רכב סגרו היום מוקדם, הלקוחות לא באו. לפי החזאים, האובך צפוי לשקוע בשעות הקרובות. במשרד להגנת הסביבה ובמשרד הבריאות ממליצים לאוכלוסיות בסיכון לצמצם פעילות גופנית מאומצת בחוץ. לא בטוח שאנחנו נצא מזה כל כך מהר. נראה לי שעוד יהיו כמה שעות אבק בשבוע הנוכחי. אני מניח שמזג אוויר יפה לא יהיה.